סליחה שאני צועקת. את אמרת לי לעצור ואני לא עצרתי ועכשיו אני צועקת עלייך. אפשר רגע לעצור? בזמן האחרון אני מסתכלת על מה שקורה בארץ. תחצה. לפעמים שוכחים דבר אחד. כן, מה אנחנו שוכחים? שכולנו, אבל ממש כולנו. רוצים את אותו הדבר. מה אנחנו רוצים? טוב. נכון. אנחנו כל כך עסוקים בלהוכיח שאנחנו צודקים. צודקים במה? כבר לא שומעים אחד את השני. מה את אומרת, מה אני אומרת? צריך להסכים על הכל. על מה את מסכימה? אני לא... כולנו, אבל כולנו רוצים את אותו הדבר. מה אנחנו רוצים? לא בעולם עם ערכים שגדלנו. איזה ערכים? אנחנו לא חייבים להיות את אותו הדבר. נכון, אנחנו לא צריכים להיות אותו דבר, אבל מה את ומה אני? מה את כן? צריכים לעשות זה לבחור. לבחור מה? כל יום מחדש. להקשיב רגע. להקשיב למה? מה את אומרת, תרצה? מה את מנסה להגיד? סליחה שאני צועקת. את אמרת לי לעצור ואני לא עצרתי ועכשיו אני צועקת עלייך. לא, אני לא יכולה. אני מחבבת את תרצה סך הכל. אבל מה פשר הסרטון הזה? באיזה צד את? בעד מה את? נגד מה את? מה העמדה שלך? באיזה תחום? על מה אנחנו מדברים פה? אני לא מצליחה להבין. וסליחה רגע, אני רצינית כי זה כן מעצבן אותי. מה את מנסה לעשות פה בעצם? מנסה להתבטא פוליטית בלי להגיד כלום, בלי לסכן כלום. את לא יכולה לסכן כלום כי את לא אומרת שום דבר. אף אחד לא יכול לא להסכים איתך על אני רוצה שיהיה פה טוב וגם אתם רוצים שיהיה פה טוב. אחלה, ברור, כולם רוצים שיהיה פה טוב. מה זה אומר טוב בכלל? אני לא יכולה לנהל שיחה עם בן אדם שלא אומר שום דבר ואני מצטערת שאני צועקת למרות שביקשת ממני לא לצעוק. אני לא מצליחה להיות שלווה כי זה מחרפן אותי. סליחה, תחצה ביי.